פרשה מאוד מוזרה וישב. מה זה וישב? וילך. זה פרשה, אין פרשת ויאמר. מה זה וישב? או עוד יותר מוזר, שככל שנצלול יותר לוישב הזה, נראה שאולי הרבה יסודות מתחבאים לנו במילן וישב. אבל טיפה רק סקירה היסטורית. היה לנו שתי פרשיות של התוהו, שתי פרשיות שלנו באברהם, שתי פרשיות עם יצחק, שתי פרשיות עם יעקב, ואנחנו מתחילים עכשיו שתי פרשיות של יוסף. וישב מקץ, פרשות של יוסף. אנחנו מבינים שעכשיו אנחנו צריכים סוגיות של יוסף. וישב ומקץ. נמשיך עוד שלב. אנחנו רואים שלכל אחד מהאבות הייתה קומה אחרת של התגלות. לדוגמה, אברהם, ההתגלות שלו הייתה בקומה מסוימת. ליצחק הייתה התגלות בקומה אחרת. לדוגמה, יעקב כל הזמן נפגש עם מלאכים. יעקב פגש מלאכים, ראה מלאכים עולים ויורדים, נלחם עם מלאך, שלח מלאכים, הגיעו מלאכים, נגלה אליו מלאך, כל היום מלאכים היה ליעקב בבית. אנחנו מגיעים ליוסף, אנחנו רואים פרשה של חלומות. כל היום יוסף, זה פרשה, היא מתחילה בחלומות, היא ממשיכה בחלומות, היא מסתיימת בחלומות של סריסי פרעה, שר המשקים ושר האופים, ושבוע הבא נפתח בחלום. יוסף הוא בעל החלומות. כשאנחנו נכנסים לזוגיות של יוסף, אנחנו צריכים להבין מה זה בעל חלומות. מה זה להיות בעלים על חלומות, בעל חלומות, בעלים על חלומות. בעלים, מה זה להיות בעלים על חלום? כשאדם הוא בעלים על חלום, מה זה? בעלות על חלום, בעל החלומות. טוב, אני רואה את זה רגע ככה כהתחלה, אז אנחנו בפרשיות של יוסף, בפרשיות של חלומות, וכשאנחנו מסתכלים רגע על הרצף של הפרשה, אנחנו מתחילים מוישב, חלומות יוסף, שני החלומות הראשונים, נדבר עליהם עוד רגע הרבה באריכות, ואז את יוסף הולך לראות את שלום אחיו, כל הסיפור סביב הבור, רוחת ישמעאלים, מדיינים, מכירת יוסף בעבור נעליים, כמו שאומר התרגום, כמו יונתן בן עוזיאל, והמדרש אומר על מכירם צדיק בעבור נעליים, מוכרים את יוסף. באמצע יש לנו הפסקה לפרשת יהודה ותמר, זה הבינה מה היא קשורה לפה, היא גם לא בזמנים מסתדרת, היא לא מתאימה בזמנים, זה לא סדר כרונולוגי לכאורה. אימה של יהודה נולד בן שקראו לו שוע, וקראו לו בת שוע, סליחה, ונולד לו עז ועונן, מה זה משנה פה כרגע? וחוזרים ליוסף, קורותיו במצרים, בעצם כל הפרשה נובעת לנו ביוסף מההתחלה ועד הסוף. אני רוצה להתחיל בסדרה של שאלות קצרות, ומתוכן לנסות להתבונן בגובה אחר בפרשה. נתחיל מההתחלה. לא יכול להיות שהאחים הם רשעים. כאילו, אני אגיד לך, את הסיפור מהגן צריך להסתכל עליו אחר. זה צדיקי עליון, זה יהודה, זה לוי, זה יששכר שהוא... לא יכול להיות שהם רשעים, זה לא הגיוני. אי אפשר להבין את הסיפור כיוסף הצדיק וכל האחים הרשעים וכקונפליקט בין השחור ללבן. זה לא מתאים. אז כנראה שהאחים צודקים. וגם יוסף צודק. ובדיון אם האחים צודקים ויוסף צודק, יש פה דיון אמיתי. אם האחים צודקים ויוסף צודק, לא פשוט שהצד של יוסף הוא נכון, לא יודע. אנחנו רואים שלא כתוב שהאחים עשו תשובה. עד עוד שבועיים בפרשת ויגש. עשו תשובה, לא עשו תשובה. מה גרם לעשיית התשובה? כלומר, הם הרגישו שהם עושים את המעשה הכי אידיאלי, הכי אלקטוריקי, והכי נכון שיש. להזכירכם גם יעקב רימה את אחים. אז גם פה יש סיפור בין אחים, זה לא דבר נורא. גם ישמעאל גורש מהבית, גם עשיו גורש מהבית. אז אולי יש עוד אח שצריך מחוץ לבית. וצריך לעזור לאבא שלא רואה. גם יצחק אהב את עשיו. גם יעקב אוהב את יוסף. זה לא פשוט. לא פשוט, עוד נברר מי זה היה יוסף. סוגיה ראשונה, עוד רגע נדון בה. סוגיה שנייה, שהיא מאוד מאוד... איך שלא נסתכל על זה מאיזה צד. טוב, אני מתלבט אם ניכנס לסוגיה. אחרי שהסיפור קורה, יש כל כך הרבה זמן שיוסף יכול לתקן את זה ולא עושה כלום. איגרת לאבא. למה יוסף לא מודיע לאבא?
זו שאלה שתלווה אותנו עכשיו כמה פרשיות. למה יוסף לא מוביל ליעקב? אני אוסיף, למה יעקב שולח את יוסף? הוא אומר רש"י מפורש, הוא ידע שהוא שנוא. הוא ידע, כתוב אחרי זה שכל ה-20 ומשהו שנה שיוסף רחוק מיעקב, יעקב מצר ואומר לו, למה שלחתי? כשיוסף הולך הוא יודע שהוא מסתכל. למה אתה הולך? למה אתה הולך? אני רוצה את כל זה להתחיל מתחילת הפרשה דרך וישב יעקב, ואולי גם מספיק נדבר קצת על החיים בבור. אם תשימו לב, יוסף נופל לבור, יורד לבור, יוצא, נמכר, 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 נמכר 3 פעמים. מגיע, נופל לבית סוהר, עולה, נופל עוד פעם, עולה, אפשר ללמוד המון מיוסף על החיים בקשיים. אנחנו לאבד את החשבון שאתה בבור. בסוף אולי גם נגיע גם לזה, אם לא השבוע הבא, השבת, ננסה על החיים בתוך הבור. מה זה חיים בבור? מה זה הבור הזה? מה קורה לחלומות שאתה בבור? האם שאתה בבור החלומות משתנים? איך אתה ממשיך לחלום בבור? אבל בואו נתחיל מההתחלה דרך וישב וננסה לאט לאט ללכת. וישב יעקב בארץ מגורי אביו, בארץ כנען. אלה תולדות יעקב, יוסף בן 17 שנה. אז אומרים כל המפרשים תולדות יעקב, יוסף, כי הוא וכל המדרשים סביב זה. אבל חז"ל, המילה וישב, מתעכבים, ואומרים ביטוי מאוד מאוד מעניין. ביקש יעקב לישב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. אני רוצה רגע לשאול 3, זה רש"י הראשון. 3 פשוטות. מה זאת אומרת ביקש יעקב לישב בשלווה? לבנות כיסא נוח? להדליק נרגילה? מה זה ביקש יעקב לישב בשלווה? יעקב, אתה אומר, הגיע לגיל, אמר, עכשיו נסתכל על הנכדים איזה חמודים. יוסף גדל, יוסף כבר בן 17 שנה, נעמוד, נסתכל איך הילדים גדלים, הלכו לצבא, הלכו למכינה, הכל מסתדר. זה יעקב אבינו. מה הכוונה ביקש יעקב לישב בשלווה? וכי יעקב לא יודע מה תפקידו בעולם הזה והוא רוצה לשבת בשלווה? ונגיד שיעקב רוצה לשבת בשלווה, מה זה רוגזו של יוסף? עכשיו, אם נאמר שאסור לשבת בשלווה, אנחנו רואים בעוד 2 פרשיות, אז בפורים אומר בתחילת פרשת ויחי, שם יעקב יושב בשלווה ואין ביקורת על זה. חז"ל מתחילים בפרשת ויחי, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, מזכיר לכם מספר 17 הזה? מה זה ה-17 הזה? יוסף. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, וגם אצלנו יוסף בן 17, נכון? ויהי ימי יעקב, ואז מתחילים את כל המספר שלו. 147 שנה, אם אני זוכר נכון, אני זוכר בעל פה. 7 שנים, 40 ו100 שנה, והתרבו עם ישראל יום. שואלים חז"ל למה מסבירים לנו שיעקב חי 17 שנה במצרים. הוא אומר בעל הפורים, תקשיבו טוב, שלא חיה ימים טובים בלא צער, אלא כמספר ויחי. היה לו 17 שנה ללא צער, כמספר ויחי. בסדר? 17 שנה משנולד יוסף, עד שנמכר, תחילת פרשת וישב, ו17 שנה במצרים אחרי שפגש את יוסף. ליעקב לא היו ימים של נחת, 17 שנה עד שיוסף נמכר, ו17 שנה מהרגע שהוא חוזר להיות ליד יוסף במצרים. כמניין ויחי. נכון? זה פעמיים 17. זה מה שאומר בעל הטורים. לומר שלא חיי ימים טובים בלא צער אלא כמניין ויחי. י"ז שנה משנולד יוסף עד שנמכר, וי"ז שנה במצרים. זה נכון בחישוב? ויחי. 2 יהודים ח"ז, כן, זה מסתדר. 34, נכון? 34. שהראשונים לא היו חיים. הוא ממשיך פה הבעל הטורים ולהסביר. כנגד י"ז שנים שגדלו ליוסף, קלקלו יוסף 17 שנה. רגע, אז אני לא מבין. לפי ההסבר הזה ברש"י, אז אין בעיה לשבת בשלווה. לפי ההסבר הזה, אז יעקב ישב 17 שנה בשלווה במצרים. אז אין בעיה לשבת בשלווה לכאורה. אז למה אנחנו אומרים שיש בעיה לשבת בשלווה עכשיו? או נגיד את זה אחרת.
לאחר רוגזו של יוסף, או רוגזו של יוסף נרגע, אפשר לשבת בשלווה. אז אם ככה השאלה היא, מה זה רוגזו של יוסף? אז אנחנו עכשיו בשלוש שאלות. שאלה ראשונה, מה יעקב ביקש להישב בשלווה? שאלה שנייה, למה רוגזו של יוסף? מה זה רוגזו של יוסף? שלוש, אנחנו רואים שכן אפשר לשבת בשלווה, כי עובדה שאחרי שנגמר רוגזו של יוסף, שהוא חזר ונפגש עם יוסף במצרים, אז יש לו עוד 17 שנה שהוא כן יושב בשלווה. אז אין בעיה לשבת בשלווה. אני חושב שהיסוד הזה, אם נצעד טיפה לתוכו, אולי יתגלה לנו משהו מאוד גדול על יוסף, על רוגזו של יוסף, אולי גם כל המהלך סביב האחים. בואו נצא מתוך הנחת יסוד, יעקב לא מחפש לנוח. זה האבות. יעקב לא יתעייף. יעקב לא מחפש לנוח. אם ככה, אז מה זה לשבת בשלווה? מה זה הביטוי ביקש להישב בשלווה? מה זה שלווה? אז ברובד הראשון שלנו, שלווה, זה הוא רוצה לנוח. סבא יעקב מזדקן, לא כוח רוצה לנוח. הוא רוצה לשבת ולראות על חוף הים את הנכדים. אבל תראו את רש"י. צדיקים, זה קורה ברש"י הראשון. באלה תולדות יעקב, זה למטה, סוג ב'. וישב ביקש יעקב להישב בשלווה, קפץ על רוגזו של יוסף. עכשיו תראו, צדיקים, מה שמסביר לנו. צדיקים מבקשים להישב בשלווה. כלומר, עכשיו אנחנו אומרים, זה לא רק יעקב. כל הצדיקים מבקשים להישב בשלווה. למה? למה כל הצדיקים, לכאורה, אז עכשיו נראה מהלשון של רש"י שלהישב בשלווה זה טוב, לא? צדיקים מבקשים להישב בשלווה. הם רוצים, מה, אין להם כוח לצדיקים? אני מזכיר, זה יעקב אבינו, דמות דיוקנו של יעקב במרכבה העליונה, זה לא בן אדם, נכון? זה לא בקומות שלנו, הוא לא יתעייף. צדיקים מבקשים להישב בשלווה. אומר הקדוש ברוך הוא, לא דין לצדיקים מה שמתוקן להם לעולם הבא, אלא שמבקשים להישב בשלווה בעולם. כלומר, הצדיקים רוצים לשבת בשלווה, אומר הקדוש ברוך הוא, אבל אתם יושבים בשלווה בעולם הבא, אז למה אתם עושים את זה בעולם הזה? אז עכשיו אני צריך לדעת, אני צריך להבין מה הסברה של הצדיקים ומה הסברה של קודשא בריחו. מה המחלוקת בין הצדיקים לקודשא בריחו? צדיקים, תחשבו רגע, רוצים להישב בשלווה, איפה? גם וגם. אומר הקדוש ברוך הוא, רק בעולם הבא. אז למה הם רוצים לשבת גם בעולם הזה? נו, רגע, כל צדיק יודע מה ריבונו של עולם רוצה? פשוט. עכשיו, כשאנחנו מחזיקים מחלוקת, צריך לדעת שכל צד יודע גם את הצד השני ומסכים איתו. הלוא אם אני חושב שזה אדום, ואתה חושב שזה ירוק, אין מחלוקת. לא יכול להיות, זה מחלוקת במציאות. אתה לא, יש להם מישהו שרואה, יגיד בדיוק מה זה. מחלוקת היא ששנינו מסכימים וחלוקים. לכן כשאני מלמד פה בשיעורים, כל שיעור, אני רוצה שתלמד את הדעה השנייה, תסכים איתה, עכשיו תחלוק. כשאתה לומד על פילוסופיה, תראה איך הפילוסוף. לא היית פילוסוף, אין לך מושג, ואתה לא יכול באמת לנתק את הדעה הזאת במקורה. אם לא היית רגע אחד נוצרי חס וחלילה, ורגע אחד מוסלמי חס וחלילה, אתה לא יכול באמת להילחם בדעה הזאת. כי זה אוסף של פרטים, זה אוסף של סיסמאות שיש לך. לכן אני תמיד מנסה שאנחנו לומדים, בוא נבין רגע, אתה לומד רש"י ותוספות, אני סתם אומר רגע איך לומדים. אתה לומד רש"י ותוספות, רש"י צודק. עכשיו תבין את תוספות. אבל תוספות לא ידע מה סבא רש"י, סבא שלו, לא ידע מה סבא ידבר, הוא ידע מה סבא יכתוב. הוא ידע, עכשיו אני אשאל על רש"י. רש"י לא ידע מה הנכד יקשה עליו, הוא ידע מה הנכד יקשה. אבל הוא נשאר עם הדעה למרות הקושייה של הנכד שלו. אבל הוא מספיק חכם רש"י כדי לדעת שהנכד יקשה את זה. אז למה הוא בכל זאת נשאר עם הדעה הזאת מול הדעה של הנכד? אחרי שאתה לומד את הנכד, אבל סבא חשב על זה, ולמה סבא לא אמר ככה? רק ככה אפשר ללמוד, להחזיק את שני הדעות. כלומר, אני חוזר רגע לפה. קודשא בריחו אומר, מספיק מה שיש לכם לעולם הבא, למה אתם רוצים גם בעולם הזה? והצדיקים יודעים את זה! פשוט, נכון? אז למה הם עדיין רוצים לשבת בשלווה בעולם הזה? נביא את העולם הבא לעולם הזה. חייב לומר שכנראה הצדיקים טוענים שגם פה זה העולם הבא. ועכשיו מתחיל הדיון. אחרת אין דרך להבין את זה. כלומר, גם הצדיקים
שמקום המנוחה הוא בעולם הבא. אבל, האם כבר עשינו פה את העולם הבא? מה זה העולם הבא? אמרתי, בדמיונות שלנו זה עוברים מסך במחשב, נכון? אחרי שגומרים את העולם הזה, עולים לאנשהו בדמיונות שלנו לעולם הבא. אבל אם אנחנו מבינים שעולם הזה ועולם הבא זה באותו מקום, באותו רגע, באותה מציאות, ועולם הבא זה עולם שהולך ובא, הולך ובא, הולך ובא, זה עובד. הבא, כל הזמן בא, כל הזמן בא. והשאלה אם אני בעולם של זה, פילוסופיה, מה אני רואה, מה שאני לא רואה לא קיים, עולם של זה, גוף, מציאות, ממשות, אני בעולם של בא, את המעבר, אברהם העברי, אברהם שחי את המעבר. מה זה עברי? הוא חי את המעבר, לא את הזה. בעולם של זה, האש שורפת. בעולם של בא, מה יש לא שורפת? אברהם יכול לקפוץ לאש. בכל הצדיקים יכול לקפוץ לאש, אני לא מאמין. בעולם של זה, כשלשרה אין רחם, אז היא לא תוליד. בעולם של בא, אז גם אם לשרה אין רחם היא תוליד. בעולם הזה, רחל לא תוליד. ראינו, שבוע שעבר למדנו רחל הכרה. רחל הכרה זה אומר שאין לה מציאות ביולוגית של הולדה. בעולם של הבא, אז אתה מבין שהכל זה פרטים מאוד נחשבים כל הבא הזה. אבל אני לא חי את הזה, אני חי את המאה. זה אברהם העברי. וזה ההפך של ארמי, מה שפה. אז אם ככה, מה יעקב ביקש לשב בשלווה? יעקב ביקש לשב בשלווה. הוא מבין שאנחנו כבר במציאות אולי של שלמות. איך יעקב מבין את זה? שימו לב, אני לא אכנס לזה עכשיו, שכל סוף פרשה קודמת זה הקבלה ליציאת מצרים. ויברח העם ממצרים, נכון? ויברח יעקב. נע 3 ימים, אומרים שיעקב ברח, נע עוד 3 ימים, ביום השביעי נפגשים. מזכיר לכם משהו? קריאת ים סוף. בני ישראל בורחים 3 ימים, 3 ימים באים להודיע, נפגשים עם פרעה ביום השביעי, נכון? מה קורה בלילה שלפני המפגש עם פרעה? מה קורה בלילה לפני המפגש עם לבן? מה קורה עם הנשים והצאן? תראו, זה ממש מקביל. זה ממש, ויצאו ברכוש גדול, ויעקב יצאו ברכוש גדול. אני יכול לראות ממש את יציאת יעקב מלבן ליציאת ישראל ממצרים. אם יצאנו ממצרים והגענו לארץ ישראל, עכשיו אנחנו בשלווה. אפשר להיכנס לשלווה. ועכשיו הגיע יוסף ואומר, רגע. עכשיו צריך להבין מה זה רוחו של יוסף. מה הקומה הזאת שמתבררת ברוחו של יוסף. אבל בואו נגיד רק עוד מילה אחת. מה זה עולם הבא בעולם הזה? איפה אפשר להיפגש איתו? מעין עולם הבא. מעין עולם הבא. מה זה מעין עולם הבא? שבת. כי מה קורה בשבת? שבת, אתה הכי עולם הזה, מצווה לאכול. כל השבוע מציבי אל תאכל, בשבת אתה חייב לאכול 3 סעודות. כתוב לדוגמה, אם אדם שאין לו כסף להתפרנס, מחויבים לפרנס אותו. איך מחויבים לפרנס אותו? חייבים לתת לו כל יום 2 סעודות. שבת, 3. מחויבים, הקהילה, אם אין לו אוכל. למה? כי שבת אני אקרא לזה, לחיות את העולם הזה, הנחת, להנחית את אמרנו פעם, נחת רוח, להנחית את הרוח. להנחית את הרוח, להביא את הרוח הגדולה לעולם הזה. שבת מנוחה, זה בדיוק יעקב בשלווה. מה זה שבת מנוחה? שבת מנוחה, אין הכוונה היא שבת שלא עושים כלום. מנוחה, שכתוב שהקדוש ברוך הוא עשה מנוחה. איך עושים מנוחה? בהבנה הפשוטה שלי, מנוחה זה כשאני לא עושה כלום. כי בו שבת, תפסיק, שבת מכל מלאכתו לעשות, הוא עשה מנוחה. אם מנוחה זה לא לעשות כלום, אז זה כאן מאוד. זה פשוט הפוך. אם מנוחה, אני מדבר על זה פעם הרבה, לא עכשיו, אני נותן את זה כנקודה, כי אני רוצה להתקדם איתה. אבל אם מנוחה, אין פירושה לא לעשות כלום, אלא מנוחה פירושה נחת, נוח, להנחית את הרוח, להוריד את הרוח הגדולה למציאות. אם ככה מנוחה זה להיות מונח,
שימו לב, זה לשון הקודש, המילים זה אותם מילים. מנוחה פירושו להיות מונח, בדיוק מי שאתה במקום שלך, באישיות המדהימה שלך, המיוחדת שלך. אם לא עם כל הרע של השישי של כל מעשה, לא עם כל הרע של כל מלאכתך, להיות מונח במקום שלך. בסדר, אמרתי פעם שאני לא מבין מה זה לעשות כל מלאכתך. מה זה כל מלאכתך? ששת דאי תעשה מלאכתך. למה כל? דיברנו על זה בשבת האחרונה בעצם, לא? מה זה כל? כל, ואם אני לא הספקתי את הכל. אני אף פעם לא הספקתי את הכל. תמיד לשבת אני מגיע עם עוד כמה דברים שלא הספקתי. ששת דאי תעשה כל מלאכתך. כל זה לא משנה. אם ככה, ונכונים דברים ראינו בזמן. מה, יש לנו עוד עכשיו? אם ככה, אם נכונים דברינו, אז המנוחה של יעקב היא כי הוא מבין שהוא הגיע לנקודת שלמות אחרת. אז עכשיו בואו נבין את החלומות של יוסף, ומה יוסף בעצם קופץ רוגזו של יוסף. בואו נסתכל בפסוקים במהירות, אני מסתכל רק ככה של זה. אז אמרנו, יעקב להנחית את הרוח, חשב שהוא הגיע למנוחה, כלומר יעקב חשב שאפשר את העולם הבא לעשות בעולם הזה. הוא הגיע לנקודת השלמות הזאת לחבר עולמות. והחלום, ורואה את ישראל וישראל אבי יוסף כי בן זקונים מולו, אני מדלג מהר, ויראו אחיו אותו כי אותו אביו יהיה מכל אחיו, וישנאו אותו פעם ראשונה. פסוק ד', נכון? פסוק ד', וישנאו. והחלום יוסף חלום, ויגד לאחיו. ויוסיפו עוד שנאו אותו פעם שנייה, אני חייב להגיד, הם עוד לא יודעים מה החלום, נכון? למה הם שונאים אותו עכשיו? פעם ראשונה הם שונאים, למה? לא נתפסים. למה הם שונאים הפעם השנייה? בעצם החלום התיירדו... אבל הם לא יודעים מה החלום. למה הוא ויגד לאחיו? כי הוא חולם! מי אמר? אולי בחלום חלמתי שמחר יתיעו אותם על מלכים כמלך? תראו, הפסוק אומר, ויאמר עליהם שמעו נא החלום! הם עוד לא יודעים מה החלום! מה זה נא? חבר'ה, אני עומד פשט, רק פשט. מה זה נא? בבקשה, תקשיבו לחלום שלי. למה הוא רוצה שהם יקשיבו לחלום? לפתוח אותם בדיבור. למה? שהם לא רוצים לדבר. אבל למה הוא רוצה שיקשיבו לחלום? מה זה משנה? כדי שיפנימו. מה יפנימו מה? הוא רואה למשל באמת חלומות. אז כרגע אנחנו בכמה קושיות. קושיה ראשונה, שונאים פעם שנייה רק בגלל החלום. נכון? ואז שמעו נא החלום אשר חלמתי. טוב, בואו נמשיך. מה זה החלום? והנה אנחנו. מי זה אנחנו? כל האחים. מעלמים עלומים בתוך השדה. בסדר? כולנו ביחד, נכון? והנה כמה אלומתי וגם ניצבה. מה זה כמה גם ניצב? זה כמה אני מבין. מה זה גם ניצבה? מתנשא. מה? מתנשא. זה כמה. מציב? ניצבה זה תקיפות. תקיפות אומר רש"י. והנה תסובנה אלומותיכם ותשתחוונה לאלומותי. ויאמרו לו אחיו המלוך תמלוך עלינו משול תמשוך בנו ויוסיפו עוד שנוא אותו, זה השלישי. על חלומותיו. למה חלומותיו ורבים? כנראה לא כאלה. איפה? כן, פשוטה, למה חלומותיו ברבים? על חלומו, לא? אני סתם לא, שאלות פשוטות, לא? מבינים את הגושייה שלי? מה? איך חלמות חלום? אז אנחנו לא מספרים עליו. לא מספרים שהם הלכו לאכול מתישהו. כן, אז אם אתה כותב לי חלומותיו, סומר שהחלום השני, אני אגיד ככה, הם שנאו אותו בגלל החלום האחרון או גם לפני כן? אמרנו שבגלל שהוא חלם בכללי, נכון? אז חלום, למה חלומותיו? בטח היו עוד חלומות שהוא חלם. אבל לא כתוב על... לא, אני אגיד ככה, אם הם שנאו אותו בגלל עוד חלום, צריך לדעת מה הוא היה. אולי חלום בשאיפה? אבל חלומותיו כתוב. עכשיו תראו, ויחלום עוד חלום אחר. מה פירוש המילה אחר? לא. בנושא אחר. בנושא אחר. אחרת למה אחר? אם היה כתוב ויחלום עוד חלום ויספר אותו, הכל מובן. מה זה אחר? נושא אחר לגמרי. אבל זה אותו דבר. או, אבל זה נראה אותו דבר. ממש לא אותו דבר. או שזה לא אותו, רק בגלל אבא ואמא, מה השתנה? בטח זה מהות אחרת. אני לא בטוח. כי זה, אבא ואמא זה לא שינוי עמוק בחלום. כאילו, מה המסקנה של החלום הראשון? כולכם עובדים אותי. מה המסקנה של החלום השני? בפשט. גם ההורים עובדים. גם, אבל זה לא שינוי בחלום. כי בחלום הראשון לא אמרנו
אמרתי שאבא ואמא לא עובדים, פשוט לא היה להם עלומה בשדה. אלא אם כן נגיד שההסבר הוא אחר לגמרי בחלומות. הסבר אחר לחלום הראשון, הסבר אחר לחלום השני. בואו נמשיך. ויספר אותו לאחיו ויאמר. שימו לב שכרגע עוד אין שנאה. ויאמר, הנה חלמתי חלום עוד. מה זה עוד? נמשיך. והנה השמש והירח ו11 הכוכבים משתחווים לי. אני חייב רק לשאול, מי זה לי? מה? השמש והירח ו11 הכוכבים משתחווים למי? ליוסף. אז מה זה יוסף? האלוהים? השמש משתחווה למי? למי? סתם שאלה פשוטה. למי? לכוכב? איפה זה כתוב? בפעם הראשונה, האלומות השתחוו לאלומה שלו. נכון, ועכשיו? לא היו אלומות. אבל למי? כשהשמש משתחווה למישהו, למי משתחווה? לבן אדם? בחלום זה אפשרי. בחלום זה אפשרי, כלומר אתה הוא אלוהים. נראה לי זה קושיה הרבה יותר גדולה מכל קושיה אחרת. מה אביב אומר לו? עבוד אביב ממך להשתחוות לרוצה ראשון, תגיד לי מה אתה אלוהים? זה הרבה יותר קשה צריך להיות. תחשבו, השמש והירח ו11 הכוכבים משתחווים לי, כלומר מה אני? אלוהים. ויספר אל אביו, ועוד פעם אל אחיו. למה עוד פעם מספר אל אחיו? לא, סתם תחשבו, עזבו רגע, יוסף זה לא אנושי, מה? יוסף זה לא... מה? אבל הוא סיפר לאחיו. אז למה עוד פעם לאחיו? תראו, ויגער בו אביו ויאמר לו, מה החלום הזה שחלמת עוון אביו חווה? ויחל להשתחוות לך ארצה ויקנאו בו אחיו. למה הם מקנאים בו אם אביו גוער בו? הוא לא סותר את הדברים שלו. הוא רק גואל בו על הסבר קשה. זה הסבר קשה. כתוב שהוא גוער בו, מה זאת אומרת? הוא גואל בו על הגאווה שלו, הוא לא גואל בו על זה שהוא חולם. לא כתוב פה אחד שהוא גוער בו על הגאווה שלו. רש"י על הגאווה. רש"י אמר שהוא פוקד. רש"י אומר לו, זה לא יכול להיות. רש"י עוד אומר לו, הוא אומר הפוך, הוא אומר לו, מכיוון שאמך לא חיה, זה לא יכול להיות, אתה חולם שטויות. לא, הוא אומר לו, אתה חולם שטויות, אבל בואו נתקדם בגלל הזמן. ויקומו בו אחיו ואביו שמר את הדבר. עד כאן, נושא ראשון. אני אגיד את זה בקצרה, כי אין לנו זמן. רק בהבנה פשוטה. מה יוסף בעצם רוצה לומר? יוסף מגיע בחלומות ואומר, אתם צריכים אותי. מה הוא אומר לאחיו? הוא אומר, כולכם ביחד זה דבר נפלא, אבל כל אוסף של פרטים צריך נקודת מרכז אחת. אתם צריכים אותי כדי להיות נקודת המרכז אחת שלכם. בחלום השני, הוא אומר, לא רק אתם צריכים אותי, גם אבא צריך אותי. כדי להביא את יעקב למציאות צריך את יוסף. כדי לחבר את האחים ליעקב צריך את יוסף. יוסף הוא הולך להיות הדמות המחברת, הדמות של יסוד, היסוד שיוליד אחרי זה מלכות. כדי להופיע את יעקב במציאות צריך את יוסף. תולדות יעקב, יוסף, בן 17 שנה. כלומר, כל תולדות יעקב תלויים ביוסף. כדי לחבר את יעקב צריך את יוסף, לכן זה חלום שונה. כדי לחבר את יעקב צריך את יוסף, כדי לחבר את האחים צריך את יוסף. עכשיו תראו מה המשימה של יוסף לכל החיים. ואולי נבין גם למה יוסף רגע אחד לא חוזר ואומר לו. אני מתקדם במהירות. וילכו לך לראות את צאן אביהם בשכם. למה בשכם? שאלה נפלאה, עזבו את זה רגע. ויאמר ישראל אל יוסף. זה פעם ראשונה שאנחנו רואים את המילה ישראל, לא? כשמדברים ישראל, ישראל, ישראל. אם הייתם רוצים עכשיו, הייתי עושה לכם חילוק בכל הפרשה, מתי כתוב ישראל, מתי כתוב יעקב, רק על זה לדבר דבר תורה של שעה שלמה. תסתכלו, תעשו את זה לעצמכם. ויאמר ישראל אל יוסף, הלא אחיך רואים בשכם, לך בשכם, ולאחיך אליהם, ויאמר לו הנני. מה פירוש המילה הנני? מה? ענווה וזריזות, נכון? הנני, אני הולך, אני שליח. עד אז, אברהם אמר הנני איפה? אלוהים דיבר איתו. מה? אלוהים דיבר איתו. העקדה. יצחק אמר הנני? כנ"ל. יעקב איפה אמר הנני? מה? יצחק, שהוא קרא לו בשם. כן, כן. יצחק, איפה יעקב? במילים אחרות, כל האבות אמרו הנני. אבל לעקוד את עצמו, כמו שהולך פה יוסף, עוד רגע נראה, הוא הולך לעקוד את עצמו. הוא הולך לעקוד את עצמו. זה להיות חלק משליחות אחת גדולה. שליחות שכמו שאבא אמר הנני, וסבא אמר הנני, ושאבא של סבא אמר הנני,
כולנו אומרים הנני חד ארוך. עכשיו בואו ננסה להבין מה השליחות. אני מהר חברים, רק בגלל הזמן. ויאמר לו הנני, ויאמר לו לך נא ראה, תראו זה פסוק מדהים י"ד, לך נא ראה את שלום אחיך, לך נא ראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן. זה מעניין את יעקב? חשוב, לא? ביזנס, מה היה שלום הביזנס שם? זה מה שמעניין את יעקב? לך נא ראה את שלום אחיך אני מבין. מה זה ואת שלום הצאן? יעקב מעניין אותו, כמה כבשים יש בערב? אולי זה חלק מהמשימה של יוסף מעכשיו. אולי הוא אומר ליוסף, אתה הולך לדאוג לו רכוש, אתה תהיה עוד המשביר לכל חי. והשיבני דבר, וישלחהו מעמק חברון. צריך לדבר הרבה על העמק חברון הזה. רש"י אומר, חז"ל, חברון זה לא בעמק אלא בהר, מעצה עמוקה של אותו צדיק. וימצאהו איש, בפשט, מי זה האיש הזה? מי? בפשט. אדם. בפשט? אדם. למה צריך שיהיה שם? מה עושה שם המלאך? נשאל לא הספיק לחזור ברכבת? למה צריך מלאך לזה? צריך לדכא את יוסף. מה? צריך לדכא את יוסף. לדכא. תסביר. בעצם נסביר, נתן לו פרספקטיבה שהוא לא מוצא. לא מוצא אותו. אני שואל, מאיפה רש"י מחליט שזה מלאך? מהאיש עבריין. גימטריה, לא? זה איש זה מילה מה? של מלאך. גימטריה, רש"י זה לא גימטריה. אברהם איש זה מילה של מלאך, לא? כמו עם... איש עברי צילם, יש מצרי צילם מיד הורים. וימצאו איש והנה טועם בשדה וישאלהו האיש לאמור מה תבקש. מי שואל את מי? למה גבריאל פונה על הצד שזה מלאך? למה צריך פה מלאך בכלל? לא מספיק שיהיה פה בן אדם שיגיד הם הלכו מפה? זה משהו משימתי אם יש פה מלאך כנראה שיש פה מאבק יותר גדול, כי הקודם שנאבק עם איש אחד זה מי? יעקב. גם שם היה איזה מלאך. אתם זוכרים, למדנו מה תפקיד המלאך, אלה שאמרו שהמלאך בא להילחם איתו, ואלה שאמרו שהמלאך אמר, לא זוכרים? שהמלאך שיעקב ביקש לברוח, המלאך עצר אותו מלברוח. זוכרים, דיברנו על זה בשבת. תלוי מה התפקיד היה המלאך, האם זה מלאך של דין או מלאך, האם זה שרו של עשיו או שזה דווקא גבריאל היה שם. ויאמר לו האיש מה תבקש, כלומר יוסף לא פונה אל המלאך, המלאך פונה אל יוסף. ויאמר לו את החי אנוכי מבקש. מה אומר לו יוסף? אתה יודע מה המשימה שלי? החי זה המשימה שלי. אגידה נא לי איפה הם רואים. מה יוסף שואל אותו בעצם? מה? איפה הצאן? איפה הם? הוא מחפש את האחווה ואת הצאן. עכשיו תראו את התשובה של המלאך. ויאמר האיש נסעו מזה. על זה נאמר בוקר טוב אליהו. אני רואה שלא. לא, מה אתה מחדש לי? אדום מלאך, ראיתי שהם לא פה. זה לא צריך אותך? מה המילה נסעו מזה? אני רואה, לא פה, אני בשם, לא פה, נכון. לכן רש"י אומר, בפשט, רש"י הוא פשטן, נסעו מן האחווה. רש"י אומר זה בפשט, כי מה אתה בא להגיד שהם לא פה, זה ראיתי לפני ששאלתי. רש"י אומר בפשט, נסעו מזה, זה נסעו מן האחווה, כי השאלה של יוסף מההתחלה הייתה על האחווה. השאלה של יוסף אומרת, אני הולך לחפש את האחווה, החלום שלי זה לחבר את האחים, אלומה מרכזית שמחברת אותו למקור אחד. כל החלומות שלי זה איך אני מחבר את אבא לאחים ואת האחים לאבא. אני נקודת החיבור. יוסף אומר לאחים, אתם צריכים אותי בשביל להתחבר לאבא. אומרים לו האחים, למה אנחנו צריכים אותך כדי להתחבר לאבא? אנחנו יכולים לבד להתחבר לאבא, אנחנו לא צריכים אותך. ומאוד רגע יגלו כמה הם טעו. אנחנו לא צריכים אותך כדי להתחבר לאבא, אנחנו לבד מתחברים לאבא. צריך לדבר, זה הרבה יותר עמוק, זה בעולמות עליונים. אומר להם יוסף, כדי להתחבר לאבא צריך את יוסף, צריך את הקומה הזאת של יוסף, היסוד הזה, שרק הוא יכול להופיע את המלכות, את יהודה ואת כל עם ישראל. את כל עם ישראל. אומר לו המלאך, נסעו מזה, זה שהם לא פה, גם אתה יודע, הם נסעו מזה, הם לא רוצים אותך. הם לא רוצים את החלומות על האיחוד, הם לא רוצים את השיתוף, הם לא רוצים את האחווה. כי שמעתי אומרים, נלכד אותנה, זה כבר פשוט. זה מיותר, למה צריך להגיד לו לאן הם הלכו? אומר לו המלאך, אל תלך לשם. זה מלאך שבא לעצור את יוסף בשליחותו. אומרים הספר האחרונים. זה מלאך שבא לעצור את העסק.
וילך יוסף. למה יוסף ממשיך ללכת? יוסף ממשיך כי הוא בהנני הראשון, הוא עוד ממשיך את ההנני, כי שליחות לא עוצרים בהם. שליחות לא נגמרת. וילך יוסף אחר אחיו, אתם רואים עוד פעם, וימצאים בדותן. אני רק חייב לעצור רגע להגיד משהו על שליחות. מה זה ששליחות לא עוצרת? ואולי היו הדברים, יד כיסלב עכשיו, זה חג הגאולה, נכון? היה חג הגאולה, נכון? אתם יודעים שבחב"ד נוהגים לברך לשנה טובה. הם ממש מברכים, חב"ד מכל אחרת חברו, ואומר לו, החב"ד, לא, תעברי, נסעת הלאום, לא? סתם נסעת הלאום. טוב, זה משהו אחר. אבל לא אומרים שם, לשנה טובה ולגאולה, לשנה טובה לגאולה, לא יודע, זה ברכה של גאולה. אני חייב להגיד משהו על שליחים. מה זה שליחות? אולי מיוסף שאנחנו לומדים שליחות מהי, וזה קצת מוסר לנו, מחילה. קצת שמוס פנימי. אפשר קצת שמוס, נכון? ערב שבס קודש ככה, קצת חבר את זה ליד כיסלב. סיפר לי מישהו, אתם יודעים, שליח חב"ד, שנוסע לשליחות, הוא יכול לנסוע לקטמנדו, היה לעשות את זה איזה סדרת טלוויזיה, מישהו אמר לי. היה נוסע לאיזה מקום, אין יהודים שם. אין יהודים. היום כשאתה רוצה לגור באיזה מקום, אתה מיד שואל, יש קהילה יהודית? אתה רוצה לגור באיזה תל אביב? רגע, בוא נראה שיש גרעין תורני, נכון, מסתדר, נכון. ואתה נוסע לאיזה שליחות, זה מדהים לראות אותם, נוסעים לשליחות בכל קצווי העולם, הרבי פיזר אותם בכל קצווי העולם. נוסעים לשליחויות, סיפר לי מישהו פעם, ישב עם שליח, שאל אותו לאן אתה נוסע, הרבי אמר לי לנסוע, זרק לו איזה עיר באוסטרליה, אין שם יהודים, אבל הוא נוסע להקים שם בית חב"ד. למה? יש שם אולי יהודים מתבוללים קצת, בית חב"ד. הוא יגיד לי, מה עם חינוך ילדים? מה יהיה עם זה? מה יהיה עם זה? אין לזה, יש הרבה שאלות. מקווה, כשרות, שליחי מצווה אינם ניזוקים. שליחי מצווה אינם ניזוקים. אתם יודעים, הבן אדם שליח, הוא שליח, השליחי מצווה אינם ניזוקים. הוא בא לבקר אותו, הוא מספר לי, אחרי כמה שנים. הוא רואה ברוך השם, כאילו, הוא מתחיל, יש כבר מקווה שהוא בנה, יש כבר זה, הוא מתחיל כבר לקבץ כמה יהודים, זה מתחיל להיות ככה, אנחנו יודעים. אני חושב שם כבר כמה שנים טובות. הוא אומר לי שביקרתי אותו, הבחור שסיפר לי את זה הוא משלנו, שביקרתי אותו, שאלתי אותו, טוב, אתה כבר 5 שנים פה, כמה זמן אתה הולך להיות פה, בשליחות? הוא מסתכל עליו ואומר לו, מה, אני מזרוחניק? שליחות לשבועיים? לכל החיים! לא, שליחות בסניף, לשמח שם את העולים, ניסע לשמחת תורה, נעשה קצת שמחה ונחזור, כאילו, להתנדב יומיים לשמחה לילד, קו לחיים, ונחזור ונעשה שבוע שליחות זה... מה זה לכמה זמן באתי? קצת מה זה שליח? מה זה שליח? מה זה להיות? להופיע את המשלח כל רגע. יוסף במצווה! יוסף בשליחות! אז הם הלכו לדותן, נלך, אני יודע שאני נכנס לאש, אומר יוסף. בואו נתקדם, כי רק בגלל הזמן, המחילה, אנחנו נגנוב עוד כמה דקות, בסדר? ויראו אותו מרחוק, תראו את המילים, איך הכתוב ממש מדייק לנו, ויראו אותו מרחוק, בטרם יקרב עליהם יתנפלו אותו לאמיתו. ויאמרו איש של אחיו. מי זה איש של אחיו? האחים. חז"ל אומרים שמעון לוי, אבל בשביל הסיפור אני גם לא בטוח שגם לא יהודה שם, ויששכר, בסדר. הנה בעל החלומות, אני חייב רק על המילים בעל החלומות, בשבת אני מדבר על זה שעה. על הזה בא. ועתה לכו ונהרגהו ונשליכו באחד הבורות, ואמרנו חיה רעה חלטו, ונראה מה היו חלומותיו. תמונת מצב, יוסף מרחוק, האחים פה, קנוניה, הולכים להרוג את יוסף, נכון? וישמע ראובן ויצילהו מידם. בואו נעצור את הסיפור. כרגע מי הטוב בסיפור? ראובן. איך הוא מציל אותו? לא. ויאמר לא נקנו נפש. ראובן מגלה מנהיגות, נכון? עוד רגע נראה, יש פה 2 דמויות שעולות לנו, ראובן ויהודה. ראובן מגלה מנהיגות, מול מי הוא מגלה את המנהיגות הזאת? גם מול יהודה, מול שמעון ולוי. ויאמר עליהם ראובן, אל תשפכו דם. ראובן הוא השליחו אל הבורש אשר עמדו ואל תשלחו בו למען להציל אותו מידם להשיבו אל אחיו. ראובן הוא בסדר גמור, הוא רוצה להציל אותו. עוד רגע נראה שזה אולי
לא פשוט. ויהי כאשר בא יוסף אל אחיו ויפשיטו את יוסף את פקודתו את כל הפסים אשר לו, ויקחו וישלחו אותו הבור, והבור אין בו מים, וישבו לאכול. הם יושבים על שפת הבור לאכול, נכון? יושבים לאכול לחם. למה הלחם זה כל כך חשוב פה? אבל זה פעם אחרת. יושבים לאכול לחם, נכון? וישאו עיניהם ויראו, והנה ארוחת ישמעאלים באה מגלעד, וגמליהם נושאים נוחות, שריב עלות, הולכים להוריד מצרימה. ויאמר יהודה. איפה היה יהודה עד עכשיו? יהודה עד עכשיו היה כמו ראובן. למה ראובן רוצה להציל, כמו אחים? למה ראובן רוצה להציל? כדי להחזיר אותו לאבא. הוא מרגיש מחויבות לאבא. למה יהודה רוצה להציל? ויאמר יהודה אל אחיו, מה בצע כי נהרוג את אחינו? זה פעם ראשונה שהם קוראים לו אח. תראו לי פעם אחת שהם קוראים לו אח. הנה בעל החלומות, הנה זה. אחינו. וכיסינו, תקשיבו טוב, לכו ונמכרה לישמעאלים וידנו אל תירבו כי אחינו בשרנו וישמו אחיו. מי משנה טיפה את האחים? זה לא ראובן, זה יהודה. בואו תראו את זה עוד פעם. ויעברו אנשים, יהודה ממשיך פה, זה. וישב ראובן אל הבור, והנה יוסף בבור, ויקרא אל בגדיו וישב אל אחיו, ויאמר הילד איננו. למה לא אחינו? הילד איננו. מה זה קשור? הוא אומר כאילו, אנה אני בא, זה אומר כאילו מלסם. אבל למה הוא קורא לו הילד ולא אחינו איננו? הוא לא מאחר מה? אותם. אבא! זה לא... יהודה מתחיל להבין את נקודת האחווה. ראובן לא. עוד רגע נראה שבעוד שבוע שצריכים להביא את בנימין, ראובן בא ליעקב ויעקב דוחה אותו. כשיהודה בא, הוא בא ממקום אחר, זה בדיוק המשך של פה. כי ראובן מגיע מצד הילד, הנער, לאבא, לשמור על המקום הזה, ויהודה מתחיל להבין את נקודת האחווה שאותה הוא מתחיל ליצור. הוא מתחיל לקרב אותה, נכון? יש פה עוד בהמשך, אני יכול להראות עוד להמשיך, אבל אני רוצה ככה בקצרה. טוב, אני אסגור את המעגל הזה שלא יישאר. שראובן בא לחבר את יוסף לאבא, ויהודה בא לחבר אותו לאחים. שראובן לא בא מצד אחים, הוא לא רואה את נקודת האחווה, הוא לא רואה את התפקיד המיוחד של יוסף. יהודה כן. לכן יהודה שבוע הבא יתפוס אחריות, ובפרשת ויגש, נעבור לפרשיות של יהודה, ויגש אליו יהודה, הוא זה שנעמד מול יוסף. הוא זה שגורם בסוף למהפך הגדול שקורה, כן. בגלל זה יהודה גם נכנס בין בפרשה שלנו? הסיפור עם יהודה, זה עוד נושא מרתק, אבל בשבת, בסדר? תמר זה נושא מרתק, מה זה קשור, מה זה תמנע, למה זה כל כך, מה הסיפור הזה בכלל? למה היא לא עשתה עניין? למה היא לא הוציאה את זה לתקשורת? למה היא לא הוציאה לתקשורת? הלוא הייתה, תכירו, אתם יודעים למי, צריך להבין שמה, את יהודה וכל זה. אני עוד רוצה רק להגיד, אם זה אולי לסיים. ואולי גם לחשוב טיפה על יוסף ועלינו, ונקרא את זה כפתיחה לשבת. כפתיחה לשבת, לחשוב על כל הדברים האלה במקום אחר. מה זה בור? בור זה המקום שבו אתה לא אתה. זה כלא. תחשבו רגע, כל דבר אתה צריך לכלוא אותו במשהו שהוא החירות שלו. אם זה לא החירות שלו, זה לא כלא. לדוגמה, אם אני אקשור עץ, שמתי אותו בכלא? אני אבנה חומה וסורג מסביב לעץ, הוא יהיה בכלא? לא. למה? כי זה לא החירות. נשאל ככה, איך שמים אבן בכלא? איך שמים אבן בכלא? דומם. איך שמים... אתה רוצה להניש חפץ דומם, איך אתה שם אותו בכלא? הוא כבר בכלא. נכון? אי אפשר לשים אבן בכלא. איך שמים עץ בכלא? מה, תשים לו גדר בכלא שלא יזוז? מכיוון שיסודו הוא לא תנועה, לעקור אותו זה להרוג אותו. לא לגדול. בסדר? משהו שהוא לא חירותי, אתה לא יכול למנוע ממנו חירות. נמשיך. איך שמים כלב בכלא? נכון? בכלל, נכון? אריה בכלא? בכלל, נכון? עכשיו נגיע לשאלה. איך שמים בן אדם בכלא? מה?
זה השיעבוד. לקשור את הידיים זה לא כלא. מה, אתה כלא שקשרו אותך? את החלומות אי אפשר לשים בכלא. את החלומות אי אפשר לשים בכלא. אפשר לשים את בעל החלומות בבור. את החלומות אי אפשר לשים בבור. ואם החלומות הם מהמקום הנכון, בבור הם רק רצים יותר מהר. לאורך כל ההיסטוריה ניסו לשים בעלי חלומות בבורות. מעולם לא היה בור שעצר בעל חלומות. עוד רגע נראה את אשת פרעה מתגרה בו. ושיעקב אומר חיה רעה חלתו, מה אומר התרגום? מה אומר רש"י? מי זה חיה רעה חלתו? אשת פוטיפר הולכת לאכול אותו. כי עוד רגע נראה את יוסף מתחבר סוף סוף למיליה הנכונה, הוא מגיע לפוליטיקה, למקום הכי גבוה בפוליטיקה המצרית. הוא רואה את הסריסים, הוא רואה את שר בית הסוהר, ואשתו מתחילה, הוא נכנס למקום הנכון. מבחינה תרבותית, השכלתית, הוא נמצא בקליקות הנכונות. והוא פתאום עוד פעם נופל לבור. איך אתה נשאר במקומות האלה? טוב, שיחה ארוכה רק על זה. אבל לא רק אם יצא מפה, שחירות של אדם היא פה. אתה יכול להיות בכלא, אתה יכול להיות עמוק בכלא. חירות של אדם היא פה. וכשאתה מאבד את זה, אז אתה משועבד. יכול להיות שזה כלא הרבה יותר גדול מכל דבר אחר. שזה כלא הרבה יותר גדול מכל דבר אחר. כי זה הכלא האמיתי. כי הוא מחק לך את המחשבות. את בעל החלומות אפשר לשים בבור. את החלומות לא. אלא אם כן, את הראש שמת בבור ומחקת. מישהו פה זרק שיעבוד מצרים? נכון. זה חלק משעבוד מצרים. זה לא חומר רובעים. חומר רובעים זה החלק הקל. נגיע לזה ונדבר הרבה על מצרים. נסיים רק, נסגור רק את המעגל. אז אם ככה אנחנו מבינים שיוסף ממשיך לחלום. המפגש הגדול שלנו בכל השבועות הקרובים עם יוסף, אשת פוטיפר, אנחנו צריכים לדבר על זה, ואנחנו לא נספיק היום, לא נעשה תחילת שבוע הבא שיעור, כדי לסגור את אשת פוטיפר. זה בדיוק האתגר הזה של יוסף, שהוא הולך לעמוד מולו, לא רק שהוא בבור, אלא כשהוא יוצא מהבור, איך בתוך הבור הם מאבדים רגע אחד את החשבון. איך נשארים אינני כל רגע. אם נשארים כל רגע, לא מאבדים את נושא השליחות. לא מאבדים את החלום הראשון שכולם אמרו לך, זה מפסיק לחלום, את החלום הראשון שאתה הולך לחבר את האלומות ליעקב. את החלום הראשון שעוד יעקב, את כל החלומות שלך, על איך יהיה העולם, איך תראה המציאות, איך אתה תהיה. אתה לא מאבד כשדמות דיוקנו של אביו מופיעה פה כל רגע אצלנו. ועכשיו את כל האחים, גם את ראובן ואת יהודה ואת כל שאר האחים, וגם את אבא, נחבר לנקודת החלום הגדולה הזאת. רק אדם שלא מתבלבל בחלום, זה בעצם רוגזו של יוסף. רוגזו של יוסף זה להביא את אבא למקום הרבה יותר גדול. ראוי היה יעקב לרדת למצרים בשלשלאות של ברזל. לחבר את אבא למקום יותר גדול. לחבר את כל הבית למקום הרבה יותר גדול. לחבר את הבית לשלום הצום. לשלום הצום. יעקב אומר ליוסף בעצם, אותי אף פעם לא עניין הצום. אני מדמיין, אותי אף פעם לא עניין הצום. אני הייתי איש תם יושב אוהלים. אבל מהרגע שקיבלתי את הברכה של עשיו, אז אני מתעסק גם עם הצום. והתחתנתי עם אמא שלך, בגלל שאני צריך להתעסק עם הצום. לאה הייתה צדיקה, רחל הייתה משמשנית או מוחזק. רחל יצאה עם הצום, היא הייתה רואת צום, רחל למדה תורה באותו זמן. לאה למדה תורה באותו זמן, רחל הייתה רואת צום. התחתנתי עם אמא שלך, בגלל שרציתי את הצד המעשי. לאה הייתה צדיקה. מלאה לא יצאו אנשים מעשיים, מלאה יצאו מלכים, כהנים ולוויים, יששכר, כל התלמידי החכמים של עם ישראל יצאו מלאה. כל השבטים החכמים, הרוחניים יצאו מלאה. גם זבולון, נכון, אבל זה מה שיצא מלאה. מרחל יוצא המשביר לכל חי, מסלסל בשערו יוסף. התחתנתי עם אמא שלך בגללך, בגלל שלום הצום. זאת המשימה שקיבלתי על עצמי כשקיבלתי את הברכות של עשיו, ואתה זה שהולך להופיע אותי. והשליחות שלך עכשיו היא שלום הצום והאחווה של אחיך. ויוסף הולך לעקוד את עצמו בבור, כי הוא יודע שיזרוק אותו לבור.
בשם האחווה ולהביא אותם אל האחווה. עד שבעוד שבועיים, במהלך שלם, נראה שם נפגשים. בעזרת השם